יש לו סוף טוב, אבל הוא סיפור די רציני. דברי אלינו. כן, אנחנו מדברים על אישה שבעצם שרפה 10,000 שקלים, מרצונה אגב, היא חששה שהכסף נגוע בווירוס הקורונה. כן, ובסופו של דבר... במיקרוגל. כן, ובסופו של דבר, בנק ישראל כן השיב לה את הכסף, אז הגענו שניים. כן, גד ליאור, שהוא כתבנו, והביא את הסיפור הזה. זה מטורף! זה מטורף. רגע, לא הבטיחו לנו שאי אפשר לשרוף, אי אפשר להטביע, אי אפשר לקמת את השטרות האלה? אני לא זוכרת. אז לא זוכרת שיצאו השטרות? לא, אפשר לקרוע אולי, אבל... לא יודע, זה... תנסי לי, יש לך 20 שקל בכיס, פרופסור? כאילו, אין כבר... אתה רוצה שהוא ישרוף אותו? לא, תנסי לי אותו. בנק ישראל יחזיר, טוב. גד ליאור! מי יכול להביא לנו את הסיפורים המצוינים האלה, אם לא גד ליאור, פרשננו? בוקר טוב, גד. בוקר טוב. וליאור ליכטמן, שהוא מנהל אגף ההנפקה במחלקת המטבע בבנק ישראל. שלום לך, אדוני. בוקר טוב, בוקר טוב, גד. מיד נתחיל. גד, מה? למה לשרוף כסף במיקרוגל? הגברת הזאת היא בת 74, היא ספונה בביתה כפי שהיא כותבת בשפה טובה לבנק ישראל, בגלל הקורונה, מאוד חוששת, היא יושב ראש ועד הבית, והיא אוספת את הכסף, אספה מכל הדיירים כסף, מאוד חששה שאולי יש אפשרות להידבק בקורונה, ידידה שלה אמרה לה, תשמעי, תכניסי את זה למיקרוגל עם קצת אקונומיקה ותחטאי. היא הכניסה את זה למיקרוגל, וכמובן שכעבור זמן קצר היה ריח של שרוף, כל השטרות, 10,000 שקל נשרפו. וואו. האישה שחיה מפנסיה קטנה, לא ידע מה לעשות, החליטה לכתוב לבנק ישראל, ושלחה להם את מה שנשאר מהשטרות. אני חייב פה לציין לשבח את בנק ישראל, שכרגיל, אם מישהו שורף כסף, אני לא חושב שמפצים אותו. הם בדקו, ראו שהשטרות האלה הם שטרות אמיתיים, הסיפור נגע לליבם, והם החליטו לפצות את האישה ולתת לה את כל 10,000 השקלים תמורת... אגב, אתה אומר שבדרך כלל לא נוטים לתת כסף, אבל אין בדיקה כזאת של מספרים סידוריים שאנחנו גם... זה לא הסיפור הראשון שאנחנו שומעים שהחזירו כסף. אם יש לך שטר בכיס והוא נקרא, נגיד, אז מחליפים לך אותו בבנק, והם מעבירים אותו לבנק ישראל. טוב, בוא נשמע את הסיפור. אבל אם את תלכי כסף, כן, אם תלכי ותשרפי כסף, אני חושב שאגב, יש סעיף, הסתכלתי קודם, בחוק הפלילי, אסור להזיק באיזושהי צורה לשטר, ודאי האיש מבנק ישראל יכול להסביר לנו את זה, אפילו לא לצייר על השטר, ודאי שלא לשרוף אותו. לא, אז פה מדובר באמת בסיפור הומניטרי. אם הייתי ציני, הייתי אומר שאלכסנדר כן יודעת לשרוף כסף. אבל אני לא ציני, אני לא ציני, אני לא ציני. אני גלגלתי פה עיניים, לא מבטתי למי שמדבר, אבל בסדר. בהחלט. זה לא דבר שנעשה בכוונה רבה, זה ברור לגמרי. לא במובן המילולי. ולכן גם תקשיבו אותה לפני משורת הדין. טוב, ליאור ליכטמן, שלום שוב. שלום, בוקר טוב. נכון, אז כמו שגד עושה תמיד, הוא תיאר במדויק את הפנייה הזאת שהגיעה אלינו, וגם את הסביבה החוקית, כמובן, שמי ששורף... כמה הופתעתם, נגיד, מגיעה מהעטפה הזאת עם המכתב ועם השטרות, כמה אתם כזה אומרים, וואו, כזה עוד לא ראינו? תראה, אני רוצה להחזיר אותנו קצת לתקופה. הפנייה הזאת, אגב, הגיעה בחודש אפריל 2020, כשהיינו כאן בשיא הגל הראשון, ובאמת הייתה קצת היסטריה, אני חייב לומר שלא בצדק, לא בצדק, אבל המחקרים וכל מה שדובר על משטחים הגיעו בשלב יותר מאוחר, אז אני לא רוצה לבקר את הגברת שבתמימותה או בחוסר מקצועיותה, באמת פנתה לאקונומיקה ומיקרוגל. חבל שהיא לא צלצלה אלינו קודם, אבל זה טוב שהיא צלצלה אלינו לאחר מכן, ויכולנו לסייע בידה. אנחנו בהחלט הופתענו, כי באמת גם בדקנו עם משרד הבריאות הישראלי, ועדיין באמת לא דובר על שטרות או מעות כמי שמפיצים את הווירוס, או כאמצעים שניתן... להדביק מהם, התחילו דיבורים על כל מיני משטחים אחרים, אם אתם זוכרים, מעליות, ידיות של דלתות וכו'. בכל מקרה, גם לאחר שהושלמו מחקרים בעולם כולו, נמצא ששטרות ומעות לא מהווים סיכון יותר גבוה ממשטחים אחרים, וכללי ההיגיינה שמשרד הבריאות הוציא כאן לציבור, זה מה שחשוב. לעצם הפנייה עצמה, כמובן שאנחנו, כמו תמיד, ניסינו לעזור לגברת והבנו את המצוקה כאן. עשינו כל מה שיכולנו כדי באמת לזהות שהשטרות הם אותנטיים ולהחזיר לה את כספה על מנת שלא תצא נפגעת, היא רצתה לשלם מכיסה, להפקיד צ'ק שלה, הבנו את המצוקה והבנו שמדובר במקרה אמיתי. כמו שאמרתם כאן בתחילת השיחה,
כללי ההחלפה של מטבע פגום, שהם חלק מחוק בנק ישראל, הכללים מתוקף החוק, באמת קובעים, אנחנו לא רוצים שאף אחד יעשה רווח מהעניין הזה כמובן, אז מי שבא עם מעל חצי שטר, אז אנחנו ניתן לו בחזרה את הערך הנקוב, כמובן לא מי שעשה את זה במזיד, כי באמת כמו שגד אמר, תאונות קורות ולפעמים באמת חצי מהשטר נחתך. אני לא ממליץ לאף אחד כמובן לא לשרוף אותו, לא לחפש אותו, לא לעשות איתו ניסויים, שטרות ומאות אמצעי תשלום, וצריך להשתמש בהם בצורה זו. חשוב לציין שאנחנו מעט לעת מקבלים פניות כאלה, הייתה לנו פנייה נחמדה מאוד לפני כמה שנים שילדה שרצתה ככה עקב מצוקה כלכלית, אולי לעזור למשפחה, אז היא חתכה שטרות ממש ככה עם מספריים לחתיכות, וחשבה שמכל חתיכה של שטר תעשה יותר כסף. גם שם האמא פנתה אלינו במצוקתם ועזרנו להם, כי ראינו בסוף שמדובר באותו שטר. אז אנחנו בעניין הזה מאוד מבינים שצריך לעזור לציבור, ואיפה שאפשר אנחנו עושים. מעניין לומר שהכללים האלה גם קובעים, זה ככה עוד קוריוז, שחשוב שהציבור ידע שאם מישהו במקרה יש לו ממש חצי ולא יותר מחצי, אז אנחנו כמובן צריכים להיזהר שלא יבואו לנו שני אנשים שונים עם שני החצאים. אז מי שבא רק עם חצי, יקבל את כספו כעבור שנה, או בתנאי שלא הגיע אלינו החצי השני. מעניין. באמת, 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 באמת מעניין הסיפור הזה. תודה, אמר ליכטמן, תודה, גד ליאור, הכירנו. להתראות. שלום, שלום. תודה לכם ויום טוב.